אהלן חברימוס, חזרתי שוב לים. יש לי פה איזה חשבון עם הטלוויזיות. יצאתי פעם שעברה 8 טלוויזיות. לא מספיק לארוחה. אז באתי קצת איתו משודרג הפעם. במקום שניצל באתי עם קלמרי, עם קרסים מספר 10, אבל מאורחות יותר. אני מקווה שאתם יודעים, עם השניצל כל פעם הוא נופל. צריך להחליף פיתיון. הקלמרי אני מקווה יחזיק יותר מעמד, יעשה את העבודה. לפני שנתחיל, יש לי להגיד שלום למישהו. אני אלך אליו, אני אראה לכם מי זה. הרבה זמן לא ראיתם אותו. אני התגעגעתי אליו, אני בטוח שגם אתם. טוב, אני מתקרב אליו. אתם כבר מצליחים לזהות? אתן לכם רמז, השם שלו מתחיל בדלת, נגמר בהי, וקוראים לו דדה. שלום! שלום! מה זה, הקורונה השפיעה עליך? זה בעל הבית של החוף. מבקשים אישור כניסה ובאים לדוג פה. אין שום בעיה. אפילו תהיה מורד. אהלן מאירה. באתי לתפוס טלוויזיות, אני יודע. בואי נראה. LG, ליאור גחמן, LG. LG ו-4K או מה? 4K, 8K. אתה הולך לבוס? אני הולך ללכת חשמה שאם היא רוצה שיהיה פה לב, אז אני אשכח פה. בסדר. אז אני חייב ללכת, יש לי גירודים כל הגוף. שיהיה בהצלחה. ביי ביי. טוב חברימוס, ראיתם את דדה? נשבע לכם, גם אני לא ראיתי אותו הרבה זמן. הוא עושה חיים, אז תסמכו עליו. בחור בפנסיה, נוסע המון לצפון בזמן שאני בעבודה. עדיף לו אמצע השבוע. יאללה, עזבו שטויות. בואו נתחיל לדוג. בהצלחה. הופה, איזה יופי חברים, איזה תקיפות. בוא נגלגל. הנה דדה, הנה הראשונה. הנה הראשונה חברים, וואחה טלוויזיה, תראו איזה גודל, איזו טלוויזיה, יש! תענוג. אני אומר, הראשון יצא גדול, טלוויזיה גדולה. כן. אוכל לי ליד הרגל, פה בקצף. איזה כיף זה. כן, ממש פה. דדה? הנה, אוכל. הופה. תהי, זה יופי. בואו נראה. הופה. הנה, ממש על הרגליים, אני ממש על הרגליים. תראו מה זה, ממש על הרגל. אופ, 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 בוא. הנה הוא. עוד אחד, חברימוס. ממש יותר נוח לי עם הקרסים האלה. צוואר ארוך, קל להוציא לו מהפה. תענוג. הופה! איך הוציא את הטבורי? כן! לא יאומן! יש! יפה! הנה עוד אחד! חברימוס, מפיקים לקחים! הופה! מפיקים לקחים, חברים מוס.
חניפות. אז זרקתי קצת יותר רחוק, בוא נראה. בוא נראה. הופה! סרגוס, תראה? זה סרגוס, כן. איזה יפה. על הבצק, דדה? מה? על הבצק? על הפירותם. יפה מאוד. יאללה. שמת בכיס? חברים, הוא שם את הסרגוס בכיס. אוי אוי אוי, אבל עם מישהי אחידה. כן, סרגוס מרגישים. אה? אה, יפה. זה לא נראה לי טלוויזיה. זה לא נראה לי טלוויזיה. מה זה? מרמיר. מרמיר. מרמירוס. שחרר אותך חביבי. ביי ביי. דדה, ניסינו טלוויזיות. כן. ראינו שלא להיט. לא להיט. וזה קורה, זה די. כן. עכשיו עברנו לפה, הוצאת אחלה הרס שבעולם. ויאללה. יאללה חברים, עובדים בשיטת הרגש. דדה עובד עם הפילוטה שלו, שאי אפשר, אין צורך להציג אותה, היא עושה עבודה. אני עובד חברים עם התערובת של המתוקים, עם התערובת של המתוקים, בדיוק מה ששמעתם. סרגוס על התערובת של המתוקים חברים, עוס. אליפות. אליפות. גדול, גדול, גדול. לא בכוח, לא, לא, לא בכוח, היינו מותח אותו. הופה, הופה. גדול אתה. הופה. קטע חזק, אה דדה? קטע חזק מאוד! אליפות! אה, אליפות של אליפות. כן. יש? איזה יופי, איזה יופי. איזה יופי, איזה דג זה? איזה יופי, חברים, עושה. הופה, איזה סרגוס, דדה! וואו, תראה אותו! וואי, איזה סרגוס! אלוף! איזה יופי, כיף! בוא נראה, בוא נראה. הופה! בלהרגיש? וואי, איזה כיף! איזה כיף, קח. קח, קח, קח. תפוס רגע, תפוס רגע. לא דג. איזה כיף, דדה. וואי, וואי, וואי. איזה סרגוס. יואו, תראה איזה פלטה. איזה דג. איזה דג. אתמול ושניים מהם. יאללה. תלך נפל. תלך נפל. אני אקם אותם. יאללה. ראית? אתה יודע מה כזה, נכון? יש אלוף. איזה יופי, יאללה. איזה יופי, ראית?
עשית? לא יאומן. לא יאומן. כל הכבוד. באמת כל הכבוד. לא, אני מכיר אותך חודש וחצי בערך. לא. הנה. הנה. הנה, הרגשתי אותו. הופה, הרגשתי אותו, דדה. הרגשתי אותו, דדה. חברים, זה בזכות דדה. רק בזכות דדה. תמיד צחקתי וזה, אבל דדה זה המאסטר, חברים. עזוב, זה בלה, עזוב. איך הרגשתי אותו, דדה? דדה, אני מתרגש. באמת. איזה כיף, איזה כיף. איזה אלוף אתה. אני שומע לך אותו. יאללה. אני רוצה לראות מחד כמו שאמרתי לך. יו! הנה! יו! יו! הנה! איזה כיף! איזה כיף! למה צריך לגדול? אה! כחילה! כחילה דדה! כחילה! כן כן, אני יודע, הם בורחים מהר אלה. חילה דדה! דדה, אני חייב להגיד לך תודה על ההדרכה, באמת תודה. בלעדיך זה לא היה קורה. אבל רגע, חכה, זה כבר לא קיבלת עד היום. איזה כיף, איזה כיף. איזה גודל! מה, היא צרבה אותך? אמא שלך, הם חפשו... ראית שהיא חיפשה אותך? אמרתי לך אבל. יאללה. הופה! הופה! לא חשוב, יפה! איזה סרגוס! איזה יופי, תראה אותו? אלוף, אלוף! איזה אלוף דדה! הנה! הנה! איזה יופי, איזה יופי! איזה יופי! איזה יופי! איזה יופי! אליפות! וואי! איזה יופי! תגיד לי מה המצב היה מאחוריי. בסדר דדה, בסדר, היה מפחד ממך. איזה יופי! איזה כיף להרגיש אותו ברגש, יא אללה! אין את אותו מזה בעולם, אין. אין, אין, אתה צודק. אליפות. או, הרגשתי. הרגשתי! הרגשתי! אמרתי לך לפני זה, נכון? איזה כיף. איזה כיף. הופה! איזה פלטה, דדה! וואי! איזה פלטה דדה! יו, אני מאושר! אני מאושר! דדה, אני מאושר! וואי, איזה כיף! איזה בינית יפה! איזה בינית! הלו, הלו! סרגוס! סרגוס, סליחה, סרגוס! אליפות! אתה רוצה שתסביר לי איך מוציאים קרס לסרגוס שבולע אותה עד הסוף? יפה מאוד. אנחנו מסתכלים פה, רואים פה את המשולש, הנקודה הכי חלשה. כן. אני פשוט קורע אותה, ומכניס ליד וממשמש, אני רואה פה את הקרס, מבין? אני מוציא את הקרס, הפוך, מכניס אותה הפוך ומוציא. אלוף. וזה מותר לעשות לדגים, כי גם ככה לוקחים לאכול אותם. נכון, לא. רק כשאוכלים אותם. רק כשאוכלים אותם. אבל אין ברירה, תובלה. כן. הופה, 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 מה זה? אתה בטוח? כן, אתה בטוח. אתה ישראל את זה? בטח! בוא נראה אותו. בוא נראה אותו. תראו את המקל שלו. יאללה. יואו, איזה לוקוס, דדה, כיף! אלוף!
איזה יופי, איזה יופי, הופה, איזה יופי של אוקוס. תראו את המקל, תראו את המקל חברים, עוס אלוף אתה דדה. וואי, זה לוקוס יפה, תראה לי אותו, תרים אותו קצת דדה רגע, לא נגד השמש, שנראה אותו יפה. דדה, דדה, אלוף, אלוף. הנה, הופה, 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 הנה, גם מהבטן, גם מה... לא, לא מהבטן. לא מהבטן? טלפון חכה. חוקי? אה, כן, חוקי, חוקי, חוקי. פשוט מסתבר. וגם הקרס יפה. זה יקר שונה, אה? וואי, וואי, וואי. זה גם פיתיון שיצאתי איתו מהמים וחזרתי איתו. איזה קטע. אבל תלך רק, לא יודעים מה יש לי לדעת. כן. הופה. הופה. או, גדול, גדול. אבל אתה לא זמן אותם. גדול, גדול, לא לוקוס, אבל גדול. לאט, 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 לאט. אם מוריד שורית היה. בטח, אני נועץ אותו, דדה. זה כמו קרפיון. איזה יפה. איזה יפה. איזה יפה. איזה יפה. איזה יופי. מוצ'אצ'ו! טוב, צריך את הכירוג. תגיד לי, מתי רצית ככה על בשביל? בחיים לא. הנה, הנה, משהו מוזר באכילה שלו, אבל זה דג יפה. איזה יופי. איזה יופי. מחלקה כירורגית. אה, הוא תפוס יפה דווקא. אה, מכולד יפי. לא, כאילו הוא תפוס עם הקרס. בגלל הקרס הקטע אתה מביא כולה, כל מי שנוגע בך. איך? כל מישהי נוגע בך כמה דברים. טוב חברים, עוס, אנחנו בים. הופה, והגלים משפריצים עלינו. איזה כיף של דייג בוס, אה? שיגעון. שיגעון. התחלתי עם טלוויזיה, דדה אמר לי ליאור שלא הולך, משנים סגנון, מיקום וגישה. תאמינו לי שזה עזר. אז אני חייב להודות לדדה על ההדרכה. הוא שינה לי את היום. הוא שינה לי את היום. דדה, תודה רבה. בבקשה. אז עד הסרטון הבא. אדיוס אמיגו! איפה?